מה קורה לאנשים צביקה כאן ואתם לא מבינים מה הולך פה? מה שאתם רואים אלו אוזניות VR שפלנטרוניקס שלחו לכם, לא לי. אנחנו הולכים, שמעתם נכון, לחלק זוג, שתי זוגות של אוזניות פלנטרוניקס. ולמעשה האוזניות שאתם רואים פה זה אוזניות שנקראות Rig 4 VR. הם הגיעו אלינו ממש עכשיו כדי שנחלק לכם אותם. זה במסגרת משהו שאנחנו עושים עכשיו עם הערוץ משחקי וידאו החדש שלנו שנקרא גיימר דיל, ולמעשה אתם רואים פה כבר את הלוגו של פלייסטיישן, כי הן מותאמות לפלייסטיישן, הן מותאמות גם למציאות מדומה, אפשר לחבר אותם ישירות לשלט שלכם, ומגיעות גם עם המיקרופון הזה, שזה אומר שאתם יכולים להשתמש בהם בשביל לדבר עם החברים בזמן המשחק, זה מתחבר ממש פה לחלק הזה כמו שאתם רואים, וסך הכל אני ממש ממש נהנה, אני כבר שומע איתם מהטלפון משהו כמו איזה שעה מוזיקה, ואני באמת נהנה מהאיכות, יש פה בס חבל על הזמן, והאוזניות האלה הולכות אליכם. אז איך מקבלים את האוזניות האלה? קודם כל, אנבוקסינג מהיר, מיקרופון, אוזניות, שנראות מצוין אגב, נוחות בטירוף. אתם מסתכלים על איפה שה-R נמצא, וזהו, ממש ממש נוח, גמיש כמו שאפשר לראות. יש מקום גם למציאות מדומה, אם יש לכם את הסוני VR. קבל מעריך ועוד קבל קטן יותר פה. עכשיו, איך מקבלים את האוזניות? אנחנו עושים את זה במסגרת שיתוף הפעולה שלנו עם הערוץ השני, שנקרא גיימר דיל. כדי לקבל את האוזניות, כל מה שאתם צריכים לעשות, זה להיכנס לעמוד הפייסבוק של גיימר דיל, ולתייג שלושה חברים. יש קישורים לזה פה למטה בתיאור של הסרטון. אם נרשמתם לגיימר דיל ביוטיוב, לקופטר דיל ביוטיוב, ותייגתם שלושה חברים, אתם תהיו בחלוקה שהולכת להתרחש ממש, ממש השבוע, בשיתוף הפעולה המטורף הזה שעשינו עם פלנטרוניקס. תראו איזה אוזניות מדהימות, הן פשוט יפהפיות, ושתיים מכם יקבלו אותם. אז יש לכם את כל הפרטים פה למטה בתיאור של הסרטון. לתייג שלושה חברים לפוסט, להירשם לערוץ של קופטר דיל, שכנראה כבר יש לכם רישום אליו, להירשם לערוץ של גיימר דיל ואתם בפנים. אני חוזר לשמוע מוזיקה, אני מקווה שגם אתם מתרגשים מהאוזניות האלו כמו שאני מתרגש. תראו איזה רמה של אוזניות, הן פשוט גם יפהפיות, הלוגו של פלייסטיישן, וואו. זהו חברים, שיהיה שבת שלום ואנחנו כמובן נתראה בסרטונים הבאים.